הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם מאמר חדש, עמודים קפ"ד, קפ"ה, קפ"ו. אנחנו נמצאים בעמוד קפ"ג באות שין יוד בית, בכרך ג' בראשית בית. מאמר חדש, ויגרש את האדם. ויגרש את האדם. אמר רבי אלעזר, לא ידענה מן עביד תירוכין למן. איקוד שבריחו עבד תירוכין לאדם, אילה. אבל מילה התהפך. ויגרש את דייקה. ומן גרש את האדם. האדם ודאי גרש את. שיניות בית הסולם. אמר רבי אלעזר, מי עשה גירוש למי? מה זאת אומרת? הרי כתוב, ויגרש את האדם. האם לא הקדוש ברוך הוא גירש את האדם מגן עדן? שואל, אם הקדוש ברוך הוא עשה גירוש אל האדם או לא? הוא אומר, כן, יש לי פה שאלה. למה יש שאלה? שהרי לא כתוב ויגרש השם את האדם. לא כתוב השם. אם היה כתוב השם, אז הייתי אומר, שאני מבין, שהשם גרש את האדם. אבל לא כתוב, כתוב ויגרש את האדם, אלא כתוב אומר ויגרש את האדם, סתם כך. אבל, אומר, זה קצת מוזר מה שכתוב פה בזוהר, אומר המילה את שבה כתוב, אז אומר, המילה את שבה כתוב נתהפך, שהיה צריך לומר ויגרש האדם את. אז למה לא כתבו ככה? אומר הזוהר הקדוש, במקום שיהיה כתוב ויגרש את האדם, צריך להיות ויגרש האדם את. מה שכתוב ויגרש את, המילה את הוא בדיוק לרמז על השכינה. מי זה את? השכינה שנקראת את. ומי גירש את? שהיא השכינה, האדם. ודאי, האדם ודאי גירש את. אלא שהמילות התהפכו, שאני צריך לכתוב, ויגרש האדם את. למה התהפכו? מה זה? שיהיה הפוך, חזרה הקדוש ברוך הוא. מה זה התהפכו? איך אפשר ככה לדבר? איך הזוהר יכול להביא לי תירוץ שהמילים התהפכו? אלא צריך לתת לזה טעם. לא ראיתי בהמשך טעם ממש שעונה בדיוק על זה, אבל נראה ביחד, אולי ביחד, תעזרו לי ונמצא איזשהו טעם בזה. אם לא נמצא טעם, אז נשאר בשאלה. אבל זה ודאי מה שאומר לנו הזוהר, שצריכים להבין שהאדם הוא זה שגירש את השכינה. מי השכינה? אני המשותף. הכלל. עוד שיניות ג' ובגין דקטיב, וישלחהו השם אלוקים מגן עדן. עמי וישלחהו. בגין דגרש, דגרש אדם את, כדי כאמרן, וישכן, יהיו אשרנון באתרדה, דיוגרים וסעתי מורחים ושבילין, ואשרי דינין, ואשרי דינין על אלמה, והמשיך לבטין מאויומה ולאלה. ושוב זה כתוב, וישלחהו השם מגן עדן. למעלה כתוב, וישלחהו השם אלוקים מגן עדן. אז למה אתה חסר? כתוב השם אלוקים. למה כתוב וישלחהו? עברנו לעמוד קפ"ד דלת. למה כתוב וישלחהו? אלא משום שגירש האדם את. תראו, זה דבר מאוד, למה הוא גירש אותו מגן עדן? בגלל שהאדם עשה את הפעולה, הוא גירש את השכינה. על כן וישלחהו השם מגן עדן. פירוש, הוקשה לו. הלשון כפול שכתוב, מצד אחד וישלחהו השם מגן עדן, ותכף אחר זה כתוב ויגרש את האדם. אבל כתבת לי כבר וישלחהו מגן עדן, אז מה זה ויגרשו את האדם? בשביל מה לכתוב פעמיים? תורה הרי לא מייתרת סתם. כנראה שזה בא על שני דברים שונים. הוא מוכיח מכאן שאת היא השכינה,
והכתוב ויגרש את האדם, פירוש על הכתוב וישלחהו השם מגן עדן. מה זה פירוש? נותן את הטעם. למה השם גירש אותו מגן עדן? כי גירש את, כי האדם גירש את. כי האדם גרם לכך שהשכינה תסתלק, לכן שלח אותו מגן עדן. משום שבחטאו גירש את השכינה ממקומה. וישכן, סתם, ולא כתוב וישכן השם, משום זה קרה על אדם הראשון שהוא השכין אותם, את הקרובים במקום הזה. שהוא גרם וסתם הדרכים והשבילים העליונים, ונפסק השפע וישרה הדינים על העולם, והמשיך כללות לעולם מיום ההוא ואילך. כתוצאה ממה כל זה קרה? כתוצאה מחטא אדם הראשון, שסילק את השכינה, ולכן באו דינים לעולם. עוד שני יודע. זה צריך לתת לנו איזשהו מבט אחר בחיים, שכאשר יש דינים מלמעלה, אז הם באים בגלל שאדם, עיקר החטא, או בסיס כל החטא, שמשלח את, מה זה את? השכינה הקדושה. משלח את השכינה הקדושה. משלח את הקשר, את היחד. למה שאדם יעשה את זה אם היחד הוא טוב? התשובה, כי היחד הוא טוב, אבל כפוטנציאל. שהוא פנימי היחד, הוא לא דבר חיצוני. ולהגיע לדבר הפנימי לוקח זמן. והדבר החיצוני נפעל מיד. ויש לו תענוג בפרטיות שלו שזה דבר חיצוני. ולפנימי צריך תמיד להתאמץ, למרות שהוא טוב יותר הפנימי, אבל צריך להתאמץ אליו. ואדם לא רוצה להתאמץ. כי הוא לא מרגיש באופן מיידי. ולכן צריך להגיע כדי להחזיק את השכינה הקדושה. אבל אם פועלים לפרטיות שלנו, לסיפוק האישי, או רצון להשתלט על הצד השני שגם יהיה רכוש שלי, או שאני רוצה שהקדוש ברוך הוא יהיה ספונסר שלי, שרק יבוא לסיפוקים האישיים שלי, אז ודאי שאני לא יכול לקיים את השכינה הקדושה. ובזה אני מסלק אותה. ואז באים דינים. אז דינים באים בגלל שהאדם סילק את השכינה. לכן צריך לעשות מאמץ. מעין החלטה אמונית. אני פועל כדי לשמר את השכינה הקדושה. אני פועל מתוך מאמץ. וזה ברור שמתוך מאמץ. מה קורה כשמישהו עושה מאמץ? תלוי מה מידתו. ילד קטן שבא לעשות מאמץ, כוח הסיבולת שלו מאוד קטן. עושה קצת משהו משתבש, זורק את הכל. הוא אומר, היום אני ילד, טוב, אני אכין שיעורי בית. בא לכין שיעורי בית, אכין שיעורי בית, אבל המורה לא שאלה אותו. מפסיק לכין שיעורי בית. הוא אומר, אתה הבטחת. סיפורים. או פעם אחת ילד לקח לו את העיפרון, גמרנו. לא אומרים יותר שיעורי בית. למה לא לקח את העיפרון מילד אחר? לא יודע, לא רוצה, תעזבו אותי, וזה הכל. מכירים את הילדים המופרעים האלה? זה אנחנו. פעם אחת משהו לא מסתדר, רוצים לזרוק את הכל. אולי זה לא נכון, תירוצים, טועה על הראשונות. שם חבל, מחנק לגרונו, וגם אם הוא גאוותן, אז הוא גם צודק. אם הוא יודע שהוא גאוותן, כי גאוותן הוא בטוח. רק השאלה אם הוא גם יודע מזה. זה ממש, צריך לעשות מאמץ. בוא נראה מה קורה, מה התהליך הבא. שין י' ד' ואת תלעת החרב המתהפכת, כל אינון דשריין בקוזווה, גוספה, דינין על אלמה, דמתפרין לגוונין סגין, בגין להתפרה מאלמה, לזימנין גוברין, לזימנין נשין, לזימנין ישם אל העתה ולזימנין רוחין, דלת מן דקיים בו, וכל דעה לשמור את דרך רצח חיים, דלו יוסיפו להבאשה כקדמיתה. לעת החרב המתהפכת, ואת לעת החרב המתהפכת. פירוש, מה זה לעת החרב המתהפכת? הרי שם את לעת החרב המתהפכת כדי לשמור שהרשעים לא יוכלו לרשת או לקחת את רצח חיים, שלא יפגמו בקדושה הפנימית. מבחוץ נותנים להם לפגום, אבל להיכנס פנימה לפגום,
לא נותנים להם. כל אלו הנמצאים בדינים, דולגים בעולם, מדלגים. דיין שדולגים מצורה לצורה. שפושטים צורה ולובשים צורה. קופזי, או כמו קופצי, או קופצה, שפירושו דולגים. שמתהפכים לצורות רבות כדי להיפרע מהעולם. גם, אגב, זה גם באמת הדינים, צורת הדינים שבאים לעולם. שרואים בהם כל מיני שינויים, אבל גם האדם, שהוא כנגד הסביבה, אותם רשעים, שכל רגע מתהפכים לצורה אחרת. פעם כך ופעם אחרת, פעם אחרת ופעם כך. פעם למעלה, פעם למטה, פעם ימין, פעם שמאל. פעם בצורה מתנהגים כגברים, שאין כדוגמתם בעולם, שמוכנים להתגבר על הכל באיזשהו כוח גבורה, מתגברים על החלשים בדרך כלל. ופעם, כמו חתולים, אומרים לו, אז למה אתה לא עושה? לא יכול לעשות כלום וזהו, טוב, אני מסכן, אני... בור ואמרת לא מסוגל כלום, תשש כוחי כאישה. למה זה? ומשנים צבעם כמו לתא, פעם כך ופעם אחרת. אומר, לפעמים הם בצורות אנשים. לפעמים בצורות נשים. לפעמים הם אש לוהט, או לפעמים הם רוחות. והם שיעמוד עליהם. פחד פחדים. חוסר. חוסר בינה יציבה. זה כאשר לא שומרים על השכינה, נכנסים לחוסר בינה יציבה. השכינה, שמירה על השכינה, צריכה להיות הבינה היציבה שלנו. או, אם היא כבר נאבדה בעתיו של הנחש, בעתיו של חטא צדת, אז אנחנו צריכים לפחות לשאוף לזה כל הזמן. השאיפה לזה הוא בבחינת תלמיד. תלמיד חכם כחכם. בכל זה הוא לשמור את דרך עץ החיים. הדרך של השפעה. הדרך שמביאה את האדם לדבקות בהשם. צריך לשמור אותה. שלא יוסיפו להערה כבתחילה. פירוש. כיבד נקודות בינה ומלכות שהיא מחזהו למטה של המלכות נכללות זו בזו. אז בינה ומלכות נכללות זו בזו. יש בינה ומלכות בנקודת הבינה ויש בינה ומלכות בנקודת המלכות ונמשך מהם דלת שליטות. איזה דלת שליטות? שליטה של בינה, כאשר היא עיקר במלכות מתקללת איתה. שליטה של מלכות, כאשר היא מתקללת בבינה, בבינה עיקרית, אבל נותנים מפעם לפעם שליטה למלכות בהתקללות בבינה. שליטה של מלכות, שהעיקר בבינה מתקללת בה. שליטה של בינה, שנמצאת במלכות, שהתקללה במלכות, אבל נותנים לה מפעם לפעם שליטה. אלה ארבע שליטות. ונבחנת בינה ומלכות שבבינה, לזכרים. למה? כי למה איך מלכות יכולה להיחשב לזכרים? ששניהם בכלל הבינה. שהיא השפעה והיא זכר ביחס למלכות. דיינו אנשים. כי הבינה בתחור ההסתיימת. ובינה ומלכות שבמלכות. שהכלל שם הוא מלכות. לנקבות, דהיינו נשים. כי המלכות הם בכלל, המלכות היא הכלל. ובין הפרט בתוכה. והמלכות מבחינת נקבה, אישה. והרת הימין שבכל, אז עד לפה הסברנו מה המעבר שלהם בגלל שיש צמצום בית ואין בינה יציבה. אז יש התחלפות. פעם הם מתנהגים כסחרים, פעם כנשים, כנקבות. הלאה, עכשיו הוא צריך להסביר לנו רוח ואש. והערת הימין שבכל אחד נבחנת לרוחים. הערת הימין הכוונה היא חסדים. והערת השמאל שבכל אחד נבחנת לאישה. שזה גבורות, חוכמה.
אש המלאה אתה. כבר נדבר עניין זה באורך לעיל, בדף עין זין מאוד קופיוטט, עד קוף קף בית בסולה. ואין להכפיל את הדברים. אם כך אנחנו רואים, שיש שוני גדול כאשר אין דרך אחת ברורה ויציבה, וכאשר יצר הרע רוצה לשלוט על האדם, אז הוא נותן לו כל מיני מצבים משתנים, והאדם, כמו שרואים בעולם, מקבל חוסר קשב. העולם נגוע בחוסר קשב. ומה שיפתור את הדבר, זה לא רטלין ולא קונצרטינה, איך קוראים לזה קונצרטינה? איך? קונצרטה. ולא קונצרטה ולא... מה עוד? ו? מה עוד יש? אז מה יפתור את הבעיה? מה שיפתור את הבעיה זה בינה יציבה. איך מגיעים אליה? על ידי שמלמדים את עצמנו ליהנות מדברים פנימיים ארוכי טווח, ומתאפקים מליהנות מדברים שהם רק קצרי טווח, חיצוניים וחומריים. ברגע שאנחנו יותר קשורים לדברים פנימיים עמוקים, ארוכי טווח, כך אנחנו יותר יכולים להיות רציפים ומרוכזים, כי הגוף טבעו בידור, טבעו חלוקה, והעולם הזה טבעו שרוצה אותנו כל רגע בנקודה אחרת. וככל שאדם קשור יותר לתענוגות, לא לחומריות, לתענוגות חומריים חיצוניים, כך יש לו יותר סכנה שהתודעה שלו תהיה מפורדת. ולכן צריך להיזהר זה. זה לא אומר הפוך. שכל מי שמרוכז, יש לו רק דעה פנימית. אבל מי שיש לו ריכוז פנימי, אז כן אומר שהוא מרוכז. אפשר ריכוז חיצוני, הוא עדיין לא מרוכז. כי יש אנשים עם בעיית קשב פנימית. כשבאים לדבר איתם על משהו פנימי, ישר הם מתנתקים. למה הם מתנתקים? הם צריכים משהו אחר. לא יכולים להתרכז במשהו פנימי, לכן הם גם לא יכולים ללמוד לעומק. ויש כאלה, יש להם בעיית קשב חיצונית, אבל לא פנימית. כשפתאום נכנסים לנקודה פנימית, הם מאוד מרוכזים. טוב שבשתי התחומים תהיה ריכוז. צריך לדבר מזה פעם יותר. לראות איך פותרים את זה, כי העולם קצת נגוע בזה. שין תת וו. לאט החרב, אינון דמלאטן, אישה, וקוסטירי על ראשן דרישאיה וחייביה. ותפרין גווני לחם הזיינין. לפו מוכריהו דבני נשא, ועל דה להת, כמו דעת אמר, וליהט אותם היום הבא, וגומר והיתמר. שינת את וו הסולה. להת החרב, היינו, אלו הלוהטים, אש, ועונשים קשים על ראשיהם של הרשעים והפושעים. והצורות מתהפכים לכמה מינים של דינים, לפי דרכיהם של בני האדם. ועל כן נקראים להט. כמו שאתה אומר, ולהט אותם יום הבא. ועל כן נקראים החרב, כי הוא חרב להשם, שבא מכה ברשעים. כמו שאתה אומר, חרב להשם מלאה דם. שעל ידי זה אותה חרב שומרת על דרך האדם. לכאורה, אם היינו מסתכלים על זה במבט יותר קצר, יותר חיצוני, כמשל, אדם שם חרב לאדם שיהיה לו כאבי שיניים. למה? כדי שיטפל בשיניים. בשביל זה עשה לו כאב שיניים. אותו דבר פה. לקח את לאט החרב הזו ועשה כאב נפשי, כדי שהאדם ילך ויטפל בנפש שלו. זה שיש כאב שיניים, זה לא מספיק לקחת תרופה נגד כאבים. זה שכואב בנפש, זה לא מספיק לקחת משהו שיעשה אותי לרגע שמח. זה לא מספיק. צריך לעשות טיפול שורש עמוק, במיוחד משהשורשים שלו פגומים. וללכת עד נקודה שורשית, והנקודה השורשית היא
שסילקנו בעוונותינו הרבים את השכינה. זה השורש. ולשם צריך ללכת. זה הטיפול שורש, וזה לא יעזור אם נעשה סתימה מבחוץ, ונגיד הכל בסדר, ונטמון את ראשנו כבת יענה, כשהשורש רקוב. שינת את זה. אתה שואל מה אחר אצל אדם הראשון? שלא נותנים לו להיכנס לנקודה הפנימית. אם הוא רוצה לבוא להיכנס עכשיו, הוא אומר, אני עכשיו רוצה לעבוד את השם באמת מבפנים. יש לו חסימה על העני הפנימי שלו. הוא לא יכול להגיע לעני האמיתי שלו. כי אם הוא נותנים לו לחדור לעצמו, והוא היה נכנס לנקודה הפנימית ביותר שלו, עם כל השגיאות או האבונות או הזוהמה שהוא מצוי בה, הוא היה מקלקל את נפשו כך שהיה הורס את כל חייו. לכן שומרים על האדם. זה שמירה על האדם. שינת את זין. החרב. דע החרב להשם. כדעת אמר. חרב להשם אלי אדם. וגומר, אמר רבי יהודה, לאט החרב. כולנו קסטרים דלתתה. דמיטפחים מדיוקנה לדיוקנה. כולון ממענן על אלמה להבשה. ולעשתה אלון לחייב אל אלמה. דאברין על פיקודי דמריון. אמר רבי יהודה. לאט החרב, הוא אפילו כל אלו המאנישים של מטה שבעולם הזה. המתהפכים מצורה לצורה, ולא רק אלה ששומרים על הנקודה הפנימית בעולמות העליונים. כולם הם אמונים על העולם. להרע ולהסתין לרשעי עולם, ובמה הם רשעים? שעוברים על מצוות ריבונם. פירוש. רבי יהודה פליג חולק על מה שרומז הזוהר על סוד הכתוב ולהט אותם יום הבא. דיין שהלהט שומרת רק עולם, על העולם הבא, על העתיד לבוא. פני הכתוב, שהכתוב הזה מדבר מונשים עליונים וממונים עליונים, והוא אומר רבי יהודה, שאפילו העולם שלמטה הוא בכלל החרב המתהפכת, אפילו כל אינו קסטרין דלתתה, שגם המאנישים שלמטה, של העולם הזה, כולם הם בסוד לאט החרב המתהפכת. והנקודה הזאת היא נקודה מאוד עקרונית. האם אדם עובר איסורים, גשמים בעולם הזה, אז זה גם חלק מהאנשים שהוא מקבל כדי להביא אותו למקום הראוי? התשובה, מה התשובה? רק כסימן, רק כגירוי, לא בעצם. ויש כמה אנשים, זה ודאי שאם זה סימן, צריך להשתמש בו. זה כדי לקדם את האדם. ולכן, יש הבדל בין עולם הזה. מה שעוד אפשר לומר פה, כן, עוד פעם, יש פה דיון. כשרבי יהודה אומר שזה נוהג גם בעולם הזה, משמע שכל האיסורים בעולם הזה באים כנגד הרשעים. ואנחנו רואה צדיקים שגם לאנשים, כמו עשרת הרוגי מלכות, שם יקום דמם. שין י' ז' אתה חזי, כיוון דחב אדם, אמשיך עליי כמה זיינין בישין, וכמה גרדינין נימוסין ודחל מכולו, ולייך אלי קיימה עליו. שלמה ידע חוכמה אלה, ושב אלי קוד שבריחו איתרה דמלכותה, ואבו, דחל מיני כל אלמה, כיוון דחב, כיוון דחב, אמשיך עליי כמה זיינין בישין, וכמה גרדינין נימוסין ודחל מכולו, חדן יחילו להבש עליי, ומה דעב בידי נטלו מיני, כך שאין לאדם לסמוך, אפילו כשכבר יש בו את הכוחות להילחם נגדם, עדיין צריך לסמוך על השכינה הקדושה ולבוא אליה. בואו רואה, כיוון שחטא האדם, המשיך על עצמו כמה מיני מזיקים רעים, וכמה מדייני דינים,
אז למה משך על עצמו? כיוון שחטא. ופחד מכולם, היה ירא מכולם, ולא יכול היה להתגבר עליהם. למה לא יכול היה להתגבר? כי נלקחו ממנו הכוחות, נלקחו ממנו העדיים. אותם עדיים שהיו לאדם הראשון, לקחו ממנו. למדנו בעמוד קופה עין ד' שהעדיים הם הזיון שנחקרו בהר סיני, כדי שלא ישלוט בהם הנחש. מה הם אותם עדיים? זה הכוח של היחד. הכוח של אומנם שזה קטנות עדיים. שזה קטנות אבל של מדרגת חוכמה, שזה מדרגת האהבה. עד זה בגימטריה אחדתם. שזה מבחינת האותיות המוקדמות לשם אלוקים. שאלוקים זה דין כי זה קטנות. אבל זה קטנות של מדרגת חיה. זה נקרא אחדתם גימטריה עד, לשון עדי. למדנו זה קצת בפסח. לכן האדם שנותנים לו עדיים, נותנים לו את התורה, כל זה שנתנו לנו את התורה הקדושה ואת האפשרות להתחבר אחד לשני בבחינת ואהבת לרעך כמוך אני השם, שנתנו לנו אפשרות ללמוד פנימיות התורה, זה עדיים, צריכים להשתמש בהם, אסור לזרוק אותם. ברגע שאדם חוטא הוא מפרק מעצמו את אותם עדיים ואז נהיה לו קשה. וכשקשה לו הוא לא מבין למה. קשה לו מכיוון שהוא זורק את אותם עדיים. למשל, אם תגיד טוב לא היה לי מספיק, אז נותנים לך מיד דוגמה. שלמה המלך, איך חכם באדם, שהיה לו לב חכם, ידע חוכמה העליונה, והקדוש ברוך הוא שם עליו כתר מלכות. והיו יראים מפניו כל בני העולם, כיוון שחטא. במה הוא חטא שלמה המלך? חטא בנשים נוכריות שלקח, דהיינו שלקח גם בחינת נשים, דהיינו רצונות שהיו רצונות שעדיין עוד לא היה הזמן לתקן את כל אומות העולם. ולקח רצונות מאומות העולם ולא רצונות של ישראל. אבל זה מכיוון שרצה שכל העולם יחזור בתשובה ובית המקדש יהיה בית לכל העולם כולו. ולכן לקח נשים נוכריות. כדי לא לגייר אותם רק, אלא שכל העולם כולו יקבל את החוכמה העליונה. וזה כמעט הצליח. המשיך על עצמו כמה מיני מזיקים רעים, וכמה אורגי דינים, כלומר נוכלי דינים. והיה הוא ירא מכולם. למרות שכל העולם היה ירא ממנו. ואז יכלו להרע לו. עברנו לעמוד קופי וב. וכל מה שהיה בידו, לקחו ממנו. לכן צריך לשים לב, שאין לו לאדם לסמוך על כוחות שכבר יש לו. צריך לשמור אותם. וברגע שאתה מחוטא, לוקחים ממנו את כוחותיו אלו, את אותם עדיים, שהעדיים זה הכוח לרצות את הביחד. שין יונחת ועלדה, במד אזיל ברנש, ובאור עדי דבק בי, החימה שחלי, חילה ממנה דאזי לקבלי. כך אדם הבמה שחלי, חילה אחרה, נסייב, נסייב לי, ולכל בני אלמה. ועל כן במה שאדם הולך, ובו, ובאותו הדרך שנדבק בו, כן הוא ממשיך על עצמו כוח ממונה ההולך לעומתו. אנחנו מכירים את זה בצורה אחרת בזוהר, שכתוב בדרך שאדם הולך, מוליכין אותו. דהיינו, אם האדם הולך בדרך כזו שמסלק את השכינה, אז מסלקים את השכינה ממנו. והאור ניתן רק במקום שיש יחד, שיש שכינה. האור לא ניתן לפרט. האור ניתן רק ליחד. מפרש. אם הולך בדרך טוב, הוא ממשיך עליו כוח ממונה מסתרה דקדושה המסייע אותו. כי זו הדרך שהוא הלך. והטוב קשור לקדושה. ואם הולך בדרך רע, ממשיך עליו כוח רע מצד הטומאה המזיק אותו. כן, אדם הראשון בחטאו היה מושך על עצמו כוח אחר תמה שתימה אותו, והיות ואדם הראשון הוא כלל,
אז הוא תימה גם לכל בני העולם. לכן אדם צריך להיזהר במה שהוא עושה, שידע שיש לזה השלכות יותר מהמעשה עצמו. זה מטביע בנפשו איזושהי דרך. שיניותת. תחז. קט חב אדם ממש יחלי חילה מסעבה מסעב לי ולכל בני אלמה. והיו חיב יבישה, די מסעב וסעב אלמה. דתנינן, קדפיק נשמעתי מבני נשא, שתי מני גופה מסעב, וסעב בטה, וסעב לכל ילמדי בקרבין בי. אדם עוד הכתיב, הנוגע באמת וגומר. בואו רואה, כאשר אתה האדם הראשון המשיך על עצמו כוח חתומה, ותימא אותו ולכל בני העולם, וזהו נחשרה שהוא תמא ותימא העולם. שלמדנו כאשר המלאך המוות מוציא נשמות מבני אדם, נשאר ממנו גוף תמא. הנחש הרע, אם כך, זה כוח שיש בכל אדם ואדם לאחר החטא. וצריך להיזהר ממנו, מאותו כוח שיש בתוך כל אחד מאיתנו אחרי החטא. שאין צדיק בארץ יעשה טוב או לא יחטא בגלל חטא עץ הדעת. שהוא תמא ותמא את העולם. למדנו כאשר מלאך המוות מוציא נשמות מבני האדם, מה זה נשמה? זה התענוג מהקדושה, התענוג מהביחד. נשאר ממנו גוף תמא. שהגוף זה פרטיות. הוא מטמא הבית, הוא מטמא לכל הקרבים אליו. כתוב, כמובן שמדובר על מי שיש לו נשמה שהוא יהודי. זה שכתוב הנוגע באמת וגומר. ומשום שהמיטה מסובב מנחש הרע. התמא. לכן צריך לא לגעת באמת, ולא לשכון באוהלו, ולא להיות תחת אוהל של מת, ולא להיות בדלת עמותיו, מכיוון שזה מטמא. מטמא משום שבזה מתחברים לנחש הרע. ואל דק, כיוון דיונתי לנשמת המסייב גופה, כדי נתייאב רשו, לכל אינו סיטרי מסייב הנשאר יעלוי. דאו גופה הסתייב מסיטרה דאו חיביה בישה, נשאר יעלוי, ואל דה בכל אתר, דאו חיביה בישה שערי, מסייב לי, והסתייב. אומר הסולם, ועל כן כיוון שמלאך המוות לקח הנשמה, ותימא את הגוף. ניתן רשות אז לכל מיני תומה לשרות על הגוף. למה? כי נסתלק מה שנותן את הכוח הנצחי לגוף. כי גוף ההוא נטמא מצד אותו נחש הרע השורה עליו. כי המוות מסובבת ממנו. ועל כן אמרנו לקופי זין, ועל כן בכל מקום שאותו נחש הרע שוכן, מטמא אותו והוא נטמא. ולכן צריך להיזהר מנחש הרע. נחש, לא מדובר על נחש חיצוני, אלא מדובר על נחש פנימי. הנחש הפנימי המדובר עליו, הוא אותה בחינה של כוח המפריד. כוח המפריד הוא כוח הנחש, כוח המחבר היא הנשמה. הנחש גרם להסתלקות הנשמה, להסתלקות כוח המחבר, כוח הרציף, הכוח שפועל שלום בעולם, כוח של הנשמה. כוח של החיוב, ונתן את כוח המוות, כוח האנישה, כוח השלילה, כוח הנפרדות, האגואיזם, האגו, הפרטיות של האדם, הקפיטליזם בעולם. לכן צריך מזה זהירות גדולה מאוד. אחד שיש נחש, צריך להתרחק ממנו, וצריכים לרוצץ את ראשו בעקב, כי ראשו של הנחש הוא נפרדות, והעקב של האדם, היא עקב ענווה, עירת השם, שזה מבחינת יעקב, מצוות שאדם דש בעקביו, היא מצוות האמונה. לכן על ידי האמונה, רק על ידי האמונה, רוצצים את החשיבות של הנחש שנקרא ראשו, שזה הנפרדות. שאף אחד לא יחשוב שמדובר על מי שדורך עם העקב שלו על הראש של הנחש. אלא זה מדובר. צריכים להוריד את החשיבות של הנחש על ידי האמונה. זאת הדרך לפעול כלפי הנחש שהוא כוח הנפרדות שיש באדם. לא בכוח של תענוג, אלא בכוח של אמונה. לא לחפש שהתענוג ייתן לנו את הכוח להתגבר על הנפרדות, כי אז נחפש את התענוג בנפרדות. אלא צריכים בכוח האמונה, כוח האמון ההדדי, האמונה ביחד, האמונה בשלום, שם צריכים לשאוב את הכוח
לדרוך על ראשו של הנחש עם העקב. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מה הפירוש ויגרש את האדם? וכיצד היה ראוי, על פי ההבנה זו, לכתוב תיבות אלו? שאלה שנייה. כיצד, על פי הבנת הזוהר, היה צריך לשנות סדר תיבות אלו? שאלה שנייה. מדוע לפני הכתוב היגרש את האדם יש כפילות בהכתוב הישלחהו השם מגן עדן? שם אלוקים מגן עדן. שאלה שלישית, מה תפקיד לת החרב המתהפכת ומה מוסיף רבי יהודה בדעה זו? שאלה רביעית, למה גורם חטא האדם ושל כל אדם? שאלה חמישית, מתי ניתן רשות לסית רחה לשלוט על האדם? שאלה שישית, כיצד היא המלחמה בנחש? עד כאן היום, תודה רבה.